צריך להגיד לך, אתה יודע, האבא שלי היה רב בברלין. ועכשיו אחר כך הוא התחיל ללמד אותם תורה, אבל היה בהתחלה, היו יקץ כמו שעוד לא היה. אז בזין עדה, הפעם הראשונה שהאבא שלי עשה סעודה לכל משה רבנו, שידעו שיהיה משה רבנו. ניגש החזן, ואתה יודע, אצל אבא היה ככה. הרב קוראים לו מורנו הרב. רב שבא עורך בבית הכנסת, קוראים לו רק מורנו הרב. אז החזן ניגש לאבא, הוא אומר, אני רוצה לומר כמו לרחמים על משה רבנו, שמע. אבל רק תגידו בדבר אחד, מותר לי להגיד, מורנו הרב, הוא לא יהיה הרב כאן.